היי, ברוכים הבאים לטיול לאורך נחל ציפורי. אנחנו בגליל התחתון, לא כל כך רחוק מחיפה, צומת יגור, כך שמאוד נוח לאלה שמגיעים מהמרכז. יש כאן נחל שזורם לו, נחל קטן, עדין, כמו רוב הנחלים באזור הזה של הארץ, והוא כולו עטוף וירוק ובגבעות חמודות, ופשוט היינו. יש כאן תחנות קמח של נזירים שפעלו פה לפני 100 שנה, בזמן שעוד העיר צריך תחנות קמח, אבל התחנות קמח משתלבות באופן מקסים עם כל האזור והסביבה. מסלול פשוט קל ונעים לאורך נחל, גם חלק משביל ישראל, מאוד פשוט להגיע. אפשר לבוא לפה לפיקניק, ליהנות מהשיפולי הגבעות שמתחברות להרים, שמתחברות לירוק, מתחברות לעצים, שהכל מתחבר פה בטבע עדין ונעים ועוטף. זה פשוט נפלא לראות כשיורדים מהכביש הראשי כמה יופי וטבע נעים ונחמד מוצאים. אז טוב, ניפגש בטיול הבא, במקום הבא. בינתיים אני מבקש מכם לעשות שייר, לעשות לייק, שגם אנשים אחרים יוכלו לבוא וליהנות מנחל ציפורי ומכל המקומות היפים שאני מצלמת לכם בארץ. שיהיה לכם רק טוב. נפגש בטיול הבא. ביי.